טוב, אמנם עבר חודש, אבל נראה לי שאני חייבת לכם הול ברלין, אז בואו נתחיל. אז אני מתחילה בשקית הראשונה והכי מסקרנת. טוב, אין לי מה להרחיב חוץ מזה שזה התיק הכי יפה שראיתי. תגיבו לי מה דעתכן, אני ממש אהבתי. ולשקית הבאה של היוקרה, כי זה הכי מעניין. שימו לב לאריזות, גם איזה מושלם. ומוכנים. רכשתי את הארנק הזה אחרי שהייתי צריכה ארנק מלא זמן. ככה הוא נראה קלאסי שחור, תגיבו לי מה דעתכם. נעבור לספורה. האמת שלא רכשתי יותר מדי, 4 מוצרים. אז גם תגיבו לי מה דעתכם ואם אתם ממליצים על המוצרים או לא. ואם חשבתם שזה כל האיפור והטיפוח, אתם טועים. כמו שאתם יודעים, קניתי את הבושם של קיילי ג'נר ועוד כמה פיצ'יפקס כאלה שיהיה לי. זה סתם כזה מפיץ ריח שקניתי בפריימרק עם ריח נדיר. ובפריימרק קניתי גם את שני תיקי איפור האלה שהם נדירים ברמות וזולים. וגם את הפיג'מה הזאת כי מנומר עולה חזק העונה. ושקית אחרונה זרה. נתחיל בעקב המושלם הזה שהוא אימא לבעבלה. ואני מתחילה למדוד לכן, אז מזרה יש לי את השמלה השחורה הזו. טוב, עזבו את זה שהוא מקומט ברמות, אבל הדבר הבא שקניתי זה את הטרנץ' המושלם הזה. קניתי גם את הג'קט הזה שהוא יותר על המחויית. תגיבו לי מה דעתכם כי אין לי פריטים כאלה בכלל בארון. טימה האחרונים בזרה, בגד גוף שחור וחצאית מכנס כזה. מקווה שרואים טוב, שוב תגיבו לי מה דעתכם. והדבר האחרון שקניתי בברלין זה 3 התמונות האלה שאני אתלה אותן מעל המיטה. וזהו, עד כאן ההול ברלין, יצא קצת ארוך, אבל מקווה שנהנתם. נשיקות.